אנחנו עכשיו נעסוק בעניינים המדיניים ביטחוניים, אבל אני לא יכול להתעלם מהעובדה שאלעזר שטרן, חבר הכנסת מיש עתיד, נכנס לאולפן, ובכל זאת, לפני העניינים הביטחוניים, פסקת ההתגברות שעברה היום בוועדת שרים לענייני חקיקה. מטריד אותך, אני מניח. מאוד. מה עושים? א', אנחנו נעשה את הכל כדי שזה לא יעבור. אבל אני מזכיר שאנחנו אופוזיציה. אני מקווה שגם כחלון יעמוד בדיבורו. הוא אמר שתהיה התנגדות של הסיעה, אבל הנציג שלו גלנט בוועדה הצביע בעד. נציג שלו גלנט? של כולנו, אני יודע. אוקיי, אני מקווה, אם גלנט נציג שלו, אז הוא יצביע בכנסת נגד, ואם הוא לא נציג שלו, אז הוא יצביע, כמו שלצערי הרב, כל ההצעה הזאת היא מתגלגלת, כאילו רוצים מכינים את הפריימריז בליכוד ובבית היהודי, ככה אני מתרשם, ולכן כל אחד נהיה יותר קיצוני, וראש הממשלה... גם כשהוא רצה לגלות אחריות, ואני חושב שראש הממשלה לא רצה את פסקת ההתגברות, בגלל שהוא מבין את הנזק לבית המשפט העליון, יש לו הרבה פעמים, עם כל המחלוקות שיש לנו, סוג של מבוגר אחראי בקומות האלה, אבל אנחנו ראינו שגם הוא לא רצה להתמודד, פופוליסטית אני צריך להגיד, עם בנט, והנה זה מה שזה עבר, לצערי הרב. טוב, אנחנו נעבור לנושאים האחרים. בעניין פסקת ההתגברות, אנחנו נגיד שאנחנו ממתינים לאיזושהי תגובה של כולנו על באיזה קול הם מדברים בסופו של דבר, ואם תגיע איזושהי תגובה... אם תרצה עדכון קטן שלום לגבי כן? העניין הזה, כן. אז חבר הכנסת מייקל אורן אומר שככל הנראה הוא יצביע נגד, נגד פסקת ההתגברות בכנסת, וגם כך חברת הכנסת בן ארי. טוב, אנחנו ממתינים בכל זאת לאיזושהי תגובה שנוכל לשמוע אותה, ובינתיים נגיד שלום לשאר האורחים שלנו, סגן אלוף במילואים אלון אביתר, מומחה לזירה הפלסטינית, שלום לך, ויגאל פלמור, לשעבר דובר משרד החוץ. יניר, מחכה כן. לנו שבוע משהו. לגמרי, לחלוטין. השישה במאי, בחירות בלבנון היום, צריך לראות באמת איך זה הולך להשפיע על הזירה המקומית שלנו, ובעיקר על מערכת היחסים של איראן עם האזור הזה. זה דבר ראשון, אבל זה ממש הסנונית הראשונה לקראת שבוע מדיני ביטחוני. אנחנו נהיה ב-12 במאי עם אותה החלטה של דונלד טראמפ. סוף השבוע הזה, צריך להזכיר, בשבת, הוא יאמר בסופו של דבר, האם הוא פורש מההסכם או שהוא לא פורש, אבל... דורש אולי, תיקונים. דורש תיקונים ותיקונים קשים, השאלה אם הוא יכול גם לעשות את העניין הזה. לאחר מכן, 14 במאי, פתיחת השגרירות האמריקנית בירושלים, 15 במאי, יום הנכבה של הפלסטינים, יכול להיות שבאופן לא מסורתי, זה יתחבר, שני הימים האלה יתחברו גם יחד. הנכבה תהיה על השגרירות. בדיוק. זה, אתמול היה רמז, אתמול היה רמז של, יותר מרמז, של שר הביטחון, שאנחנו ממתינים ו... ממתינים וגם מוכנים לשלם את המחיר לתגובה. לפי הציטוט שלו, שצריך לשלם על הדברים הללו, ואנחנו בעצם נמצאים כאן באיזשהו סד זמנים מאוד מאוד לחוץ, כשכמו שאמרנו, ראש הממשלה נפגש עם פוטין באמצע, שגם הוא שחקן, אז מאוד מאוד מתוח. חבר הכנסת שטרן, המצב נראה נפיץ, והיום מישהו עוד היה רגוע, אז ראש הממשלה אמר שאי אפשר לתת לאיראן להתעצם, והזמן לפעול הוא עכשיו, זאת אומרת שהכל מתכנס, אם רוצים או לא רוצים, לאיזושהי הסלמה. א', יכול להיות. אני מקווה שהצד השני יודע למה אנחנו מוכנים, למה צהל מוכן. אנחנו באמת, גם בתוך ועדת חוץ וביטחון, מסתכלים על ההיערכות של צהל הימים האלה, אבל אלה ימים שבעיניי מוכרחים להיות. זאת אומרת, הנכבה, זה לא יכול להיות שאנחנו נעשה משהו אחר, בגלל שהפלסטינים החליטו לציים את הנכבה, ולעשות בלגן באותו יום. אני חושב שפתיחת השגרירות ירושלים זאת הבירה שלנו. אין על זה דיון, אני חושב שיש קונצנזוס רחב מאוד, לא בין כל האופוזיציה, אבל חוצה גבולות של קואליציה ואופוזיציה. אנחנו כמובן בעד העברת השגרירות לירושלים. לפעמים הדברים האלה מלווים במתח, צריך להתגבר עליו. בנושא הסורי והפעולות של ישראל, מיוחסות לישראל בסוריה, ברמת הגולן, אתה תומך בראש הממשלה, סומך עליו? חד משמעית. תומך בראש הממשלה, אין ספק, שכשאתה רואה לאן איראן הולכת במקום הזה, אתה לא צריך לחכות שיהיה לך המחיר שאתה צריך לשלם עליו, הוא הרבה יותר קשה. אני מאוד מבין את הרמטכ"ל, למה הוא תומך כמו שיצא החוצה. אני חושב שמדינת ישראל, כשהיא רואה תהליכים שקורים בעין, זה לא חייל. שקם להסתער וצריך להראות את מי שעכשיו יורה עליו. תפיסת עולם אסטרטגית אומרת שאיומים שברור לי שהם הולכים להתגבר, אני צריך לחנוק אותם
במקום שהוא נוח לי, לא שנוח להם, ובהקשר הזה אני חושב שממשלת ישראל בעניין הזה, עם התקיפות שמיוחסות לנו כן או לא, מה שקורה בסוריה עם השמדת הטילים ומניעת או ניסיון למנוע את ההתבססות של איראן, בעיניי זה דבר ציוני ממדרגה ראשונה. והתקיפות הדיפלומטיות והתקשורתיות, ההופעה של ראש הממשלה, טוב, לא טוב, מסייע, לא מסייע. אני חושב שדיברו על זה כבר מספיק. אני קיוויתי ש... ואני חושב שגם זה בא לידי ביטוי, שהחשיפה הזאת או החומרים האלה יעידו על יותר ממה שהם העידו. הם לא מעידים שהאיראנים מוליכים שולל, שהם... שיקרו במצח נחושה? הם מעידים בעיניי שהאיראנים שקרנים, ושהאיראנים לא עמדו מאחורי המילה שהם אמרו אז. הם לא מעידים, לצערי או לשמחתי, אתה לא יודע איך אתה מפרש את זה, שהאיראנים לא עומדים בהסכם הנוכחי, שבו הם כנראה כן עומדים. יגאל פלמור, אתה התעסקת הרבה, היית דיפלומט, אתה דיפלומט במקצועך. איך כל הפעילות הזאת של ראש הממשלה נראית לך? עם ארצות הברית, עם רוסיה, יש לו, דבר אחד צריך להגיד לזכותו, יש לו נגישות למנהיגים העולמיים, נגישות קלה מאוד. כן, קודם כל, אתה צודק, נתחיל מזה. יש לו נגישות לנשיא ארצות הברית, לנשיא רוסיה, לנשיא צרפת, לראש ממשלת בריטניה, הוא יכול להרים טלפון, לדבר, לארגן ביקור, להביא מבקר, כלומר יש כאן בהחלט יכולת דיפלומטית, הוא משרד חוץ של אדם אחד, כמעט הייתי אומר, ואתה תחשוב אם אתה רוצה לראות בזה מחמאה ב-100% או גם רמז למשהו אחר. אבל הוא ללא ספק מפגין כישורים דיפלומטיים מ-360 מעלות. איך נראה לך כל השבוע הזה שבא אלינו? וכפי שנאמר כאן קודם, הולך להיות שבוע אינטנסיבי מאוד מאוד, שיש בו אתגרים בכמה מישורים, גם במישור התקשורתי-הסברתי, גם במישור המדיני נטו, גם במישור הצבאי-אסטרטגי. איך אפשר לשמור את כל הכדורים האלה באוויר? זו שאלה גדולה, אבל צריך להבין שיש כאן כמה עקרונות יסוד שאותם לא צריך לשנות. הממשלה פשוט נוסעת כאן על אוטומט, וזה לא דבר רע בהכרח, כלומר, ירושלים בירת ישראל זה קונסנזוס שמאחד קואליציה, אופוזיציה, ואין שום ספק שהעברה של שגרירות של מדינה חשובה, חשובה מאוד כמו ארצות הברית לירושלים, זה מסר שאף אחד לא יכול לחלוק עליו. להתמודד עם מה שקורה בעזה זה דבר שהוא אירוע בשוליים. הזכרת ירושלים והשגרירות, יניר קוזין חברנו, היה לו סיפור, כותרת ראשית, ראויה לכל שבח במעריב בסוף השבוע, שאחד הדברים שהאמריקאים ידרשו מאיתנו זה להחזיר כמה שכונות ערביות במזרח ירושלים במסגרת תוכנית השלום. נכון. פרט ונמק. אנחנו יודעים שבעצם האמריקאים עובדים על אותה תוכנית שלום כבר שנה וגם למעלה מזאת, אבל זה קצת תקוע להם, בעיקר מהצד הפלסטיני שלא מוכן להידבר איתם, וזה לא אומר שלא מפסיקים ועוברים על המפות, והם כל היום עוברים על המפות, גם בענייני ירושלים. אני רק מציין שלפני חודש היה דיפלומט צרפתי שצוטט באשר קלאוסט גם בעניין הזה שמדבר על כך שאמריקנים מבינים שעניין ירושלים, למרות שהם לא רצו לעסוק בו במסע ומתן, מונח על השולחן. ואחת האופציות שנבחנות על ידי האמריקנים והוצגו גם לבחירים כאן בישראל, זה באמת היפרדות מארבע שכונות במזרח ירושלים כשלב ראשון. ג'בל מוקבר, איסאוויה, שואפת ואבודיס. כשאבודיס אנחנו יודעים שמרבידה... אבודיס זה לא בדיוק ירושלים. בדיוק, אנחנו יודעים שלא בדיוק ירושלים, וחלק גדול ממנה נמצא בשטח B כבר, והשאלה אם זה להעביר את זה לשטח A. זה הצעה שהיא לא בלתי סבירה, היא הצעה שהיא קיימת גם בתוככי הליכוד. יש אנשים, חברת הכנסת ברקו לדוגמה, שמדברת על הצעה הזאת, וזה גם דבר שיחסית קל למכור לציבור הישראלי. טוב לנו. רק לתקן, נדמה לי שמדברים לא על שואפת, אלא מחנה פליטים שואפת. מחנה פליטים שואפת. בדיוק, שזה... ההצעה טובה בעיניך? הבדל. תראה, אני אגיד את האמת. בעיניי מחנה פליטים שואפת זה לא ירושלים, לא יודע מי היה שם בזמן האחרון וראה את המגדלים הצמודים אחד לשני עם אוסף האוכלוסייה שעוד נוהרת לשם בשביל לקבל זכויות. אני אין לי ספק שיום יבוא וכשיהיה מסע ומתן, מחנה פליטים שואפת או ג'בל מוקבר, הם, כשהתפללנו עם משכחך ירושלים, תשכח ימיני, אם אשכחך ג'בל מוקבר. לא מאמין שמישהו התכוון לשם. אוקיי, אלון אביתר, שלום לך. הגענו לעניין הפלסטיני, לעניין... כן, אני רק אומר לידידי יניר קוזין, אני מברך אותו על הסקופ. אני חושב שכל התוכנית הטראמפית הזו תישאר על הנייר בלבד.
אין שום סיכוי בתור הפלסטינולוג, אני רק הקלה, לא החתן. חשבנו שהוא גם מחרחר מלחמה עם צפון קוריאה, ותראה לאן. יכול להיות, אבל הקלה היא פה אחרת, היא לא צפון קוריאה. מבחינת הקלה הפלסטינית, ושוב, רק אותם אני פה שוטח על השולחן. רק על עצמם לספר ידעתי. בדיוק, זה הכל או לא כלום. הכל או לא כלום, הקונספציה או הפרדיגמה השמרנית הזו הפלסטינית, בוודאי לא תשתנה אחרי עידן אבו מאזן. אני לא רואה שום מנהיג פלסטיני, בוודאי לא נוכח מאבק האיתני מול החמאס, אפרופו עזה, מקבל את ההצעה הטראמפית הזו, שהיא הרבה יותר גרועה מההצעות הקודמות שהציעו להם, הם לא רצו. ההצהרות המקוממות האנטישמיות של אבו מאזן, אתה אומר זה לא רק אבו מאזן? אני חושב שהוא, לכל אחד יש בייס, נכון? אתם פה מדברים על פוליטיקה, אז גם לאבו מאזן יש בייס. אני חושב הרחוב הפלסטיני היה הקהל, לא אנחנו ולא אף אחד אחר. בוודאי בצוק העיתי, מבחינת אבו מאזן, כשהוא מבין שאין לו שום סיכוי לקבל כלום, זה הנאום, וכך אנחנו צריכים להבין את זה. בוא נרד לעזה, לא מקום מי יודע מה לרדת אליו, אבל בואו בכל זאת נדבר על עזה. מדברים על איראן, מדברים על השגרירות, אבל יש את הצרה של עזה. נכון, אפרופו... עכשיו עם עפיפונים. זהו, תראה, התרגלנו למנהרות, התרגלנו לגדרות. מתפסים... בינינו כסטארט-אפ פלסטיני שפותח תוך כדי המחאה האחרונה או ההתנגדות האלימה על הגדר, אבל אני חושב ואני מניח שצהל ימצא איזושהי כיפת ברזל אנטי עפיפונים או אנטי בלוני הליום או אנטי רחפן עם חבית שריפה. אני חושב שצריך לתפוס את הדברים מעבר לפתרונות הטקטיים, ושוב, נוכח הנזקים לחקלאות בדרום, ללא שום ספק שזה נקודת תורפה בבטן הישראלית, אבל אני חושב שצריך לתפוס את הדברים בקונטקסט הרחב יותר. מאי, גם הוא ייגמר. אבל מה שאנחנו רואים פה כמגמה, זה מגמת הסלמה ומתיחות גוברת ברצועת עזה, נוכח היבטים פנים חמאסיים, נוכח איבוד הגובה של הרשות הפלסטינית, ונוכח העובדה שהחמאס מחפש את גלגל הצלה ולא מוצאת, ומשכך מוציאים את הבעיות החוצה. בסוף השבוע שהיה יחסית רגוע, פתאום בסוף השבוע היה אירוע ככה רב נפגעים של שישה חמאסניקים. בוודאי. נהרגו שישה חמאסניקים פרימיום, מה שנקרא אליטה של ההנהגה של הזרוע הצבאית החמאסית, כולל מהנדסים. יש רמיזות חמאסיות בין השיטין על כך שיד ישראלית מעורבת בעניין. מה הם יגידו? לא, בוודאי, אבל זה לא רפלקס כמו שהיה בעבר. כל תאונת עבודה ישראל אשמה. פה זה היה יותר מישראל אשמה. יכול להיות שיש שם איזה קונץ פטנט ישראלי. לא ניכנס פה לפרטים אפשריים, אבל יכול להיות שהייתה. היה פיתיון, לא היה פיתיון. זה מה שהחמאס כרגע בודקת. בכל מקרה, אין שום ספק שנוכח המיליטנטיות, הייתי אומר גם אפילו מאבקים פנים חמאסיים, מי מושך חזק יותר ימינה, בנניה לסינואר וכיוצא בזה, אנחנו להערכתי נהיה צפויים להפתעות, מה שנקרא במרכאות, על החזית החדשה שהחמאס הכריזה. החזית היא הגדר בינם לבינינו. אלעזר שטרן, הסכנה הגדולה היא איראן, אבל הצרות היומיומיות, מי שעושה לנו זה החמאס ועזה. לא בטוח. אני חושב שהצעות האלה שהחמאס ועזה עושים נכון לעכשיו הן נשלטות, אבל אני מסכים לדבר אחד, שאנחנו צריכים לחשוב, תחילת חודש הרמדאן, נגמר הנגבה, נגמרה העברת השגרירות, מה קורה אז? אני חושב שעיקר המחשבות צריך להיות אוקיי, אנחנו מסתכלים על עזה, אנחנו מכירים מה קורה שם, אנחנו יודעים לא את החוסר במזון, את החוסר בכסף לקנות מזון. יש שם תופעות חברתיות קשות מאוד כתוצאה מהלחץ הזה, מהעוני הזה. אני חושב שמדינת ישראל, ויש הצעות של שרים בממשלה הזאת, מה צריך לעשות שם, איך צריך להקל את זה בסוף, לא משנה אם בצדק או לא, יכול להיות שזה אבו מאזן שלוחץ אותם, יכול להיות שהמצרים חוסמים אותם, בסוף זה יופנה אלינו, אנחנו לא נדע לייצר את השסתומים הראויים. כן, אלון, אני מיד אצלך, יגאל. אני יכול לומר לך שהתוכניות, גם במשרד הביטחון, גם בקרב גורמים אחרים בארץ, המגירות מלאות בתוכניות שמציבות. הבעיה היא לא הרעיונות, יש רעיונות מפה עד הודעה חדשה, מנמל ודרומה. הבעיה היא יכולת המימוש מכמה סיבות, שלא רק ב... יש ההצעה של ישראל קאט, של אי, שמדברים עליו. כן, היא הצעה שהתלבשה על הצעות גם קודמות, סביב הנמל. בשורה התחתונה, יש לא מעט אפשרויות כדי לשפר את המצב ההומניטרי-אזרחי ברצועת עזה. הבעיה היא באמת, באמת, שאין לנו עם מי לגנוב סוסים בעניין הזה. יגאל, אתה, שוב, אני אזכיר את הרקע הדיפלומטי שלך. איך כל הדברים האלה... דונלד טראמפ יפעל כשאירופה לא לגמרי איתו בכל עניין. לא בעניין של איראן בהכרח, לא בעניין של התוכניות האסטרטגיות שלו.
כן, דונלד טראמפ מפורסם בכך שהוא טוען שהוא לא זקוק לתאום בינלאומי, אלא הוא יכול לעשות כל דבר באופן עצמאי, לטובת האינטרס של אמריקה בלבד, ולא מעניין אותו תאום של הקהילה הבינלאומית, או של קבוצות בתוך הקהילה הבינלאומית, הסכמים רב צדדים לא מעניינים אותו, הוא פרש מחלקם, ככה שהוא לא האדם שיבוא ומלכתחילה ינסה לתאם צעדים עם גוף נוסף. אם הוא באמת יציג איזושהי תוכנית שלום לישראלים ולפלסטינים, אני מתקשה להאמין שהוא יעשה את זה בתיאום עם אירופה או עם הקוורטט למשל. כל צעד אחר מול איראן, כל צעד שהוא ינסה לנקוט מול איראן, הוא לא, הוא הרי דיבר עם אנגלה מרקל, והוא דיבר עם מנואל מקרון, באו לחלות את פניו ולבקש שאולי לא יפרוש אלא יפנה לאופציות אחרות. הוא לא ביקש את התאום הזה, אבל הם מציעים לו דברים נוספים. יש, אני חושב, מקום להניח שהוא יפעל לבד. הוא לא יתעלם לגמרי מהסביבה הבינלאומית, אבל הוא לא יחפש הנהון, הסכמה או תמיכה של מדינות אחרות. ולכן ישראל צריכה להביא בחשבון שאולי גם הסכמה ישראלית לא תמיד תידרש לו כשהוא יחליט מה לעשות מול איראן או מול הפלסטינים או מול גורם אחר שיכול להיות מעניין אותנו. אוקיי, הגענו לסיכום. כל אחד מכם שיסכם את השבוע שמתרגש עלינו לטובה או לרעה. אני חושב שעיקר המתיחות, לפחות ברמה הביטחונית, בשבוע, שבועיים הקרובים, תהיה סביב רצועת עזה. המטרה הישראלית היא א', כמו שאומרים במילה מכובסת, להכיל, כדי שהדברים גם לא יתפשטו לעבר מזרח ירושלים, אפרופו העברת השגרירות. אני חושב שצריך לשמר, מבחינת האינטרס הישראלי, את ערוץ התאום הביטחוני עם הרשות הפלסטינית, כדי שהעסק לא יצא משליטה. חבר הכנסת שטר? אני דרך אגב שאתם מדברים לא על השבוע הקרוב, על שבוע אחר כך. כן. לא, זה מתחיל עם הפגישות עם פוטין. לא, זה שני... זה ממשיך בשבת עם ההחלטה בעניין איראן. נכון, אבל אני איתך, השבועיים הקרובים. אוקיי, אז אם אנחנו מסתכלים על השבועיים הקרובים, אני חושב שבאמת אלה שני המאמצים. אני חושב שתאום המאמצים מול איראן הוא הרבה יותר חשוב ממול הפלסטינאים, והאתגר של הפלסטינאים הוא לא בשבוע וחצי הקרובים האלה. צהל ידע להסתדר עם מה שקורה בעזה עכשיו, השאלה היא מה יקרה בעזה מעוד שבועיים והלאה. כן, יגאל? אני חושב שהעולם ראה את ישראל בימים האלה דרך הג'ירו, עם נופים יפים ודגלים, ואנשים שבאים לרחוב ומנופפים לזה ומתלהבים. לא, אבל באו, הייתה קבוצה מבחרן וקבוצה מייחוד האמירויות, זה גם יפה. אז אני חושב שיהיה טוב מאוד אם גם בשבוע שבא עלינו לטובה, בעשרה ימים, 20 יום. שבועיים. מה שאנשים בעולם יראו, כך שבועיים, תודה, לקחתי. מה שאנשים יראו על המסך זה את ישראל היפה, עוד דגלים, דגלים בטקס בשגרירות, דגלים ביום ירושלים, ולא תהיה להם סיבה לראות מוקדים של קונפליקט וירי ואשן ואש, לא בעזה ולא בצפון. במידה מסוימת זה גם בידינו, לא במידה מוחלטת, אבל במידה מסוימת זה גם בידינו. יניר, אם לא איראן ולא עזה ולא השגרירות, היינו מדברים היום רק על ההתגברות, אז גם נסגור עם ההתגברות. נסגור עם ההתגברות. יש לך תגובה מעודכנת. כן, אני רק אגיד מילה אחת פה, נצטרף לסיכום על העניין הזה. אני חושב, וניקח את זה עוד פעם למקום פוליטי והצער, זה עוד שבועיים שראש הממשלה נתניהו, כשהוא כנראה ירוץ בין צלש לתרש, וזה באמת תלוי לא רק בו, וזה דבר שהוא מאוד מאוד לא אוהב. האם טראמפ יבטל את ההסכם הזה תרש, בשגרירות זה יהיה צלש, ולכן אנחנו נראה פה הרבה ראש הממשלה. אתה רק עם הפוליטיקה. כן, טוב, אתה צודק. אז בוא נלך לפוליטיקה. פסקת ההתגברות. פסקת ההתגברות, השר כחלון, אמרנו מקודם את ההודעה שלו, הוא נמצא בכלל בסיור בדרום, מקלקלים לו את החוויה הזאת, אז בוא עכשיו נשמע אותו ונראה אותו אומר, כיצד סיעת כולנו תתקיים. בוא נראה. לסיעת כולנו יש הסכם, ראש הממשלה, לגבי בית המשפט העליון ושמירה על שלי מראש הממשלה למתן ולהניע את השותפות בקואליציה. ראש הממשלה צריך למתן חברים בקואליציה, הוא צריך למתן כחלון חבריו בסיעה. לפחות חבר אחד בסיעה, לפחות אחד אם לא למעלה מזה. נכון. טוב, עד כאן אולפן פתוח, תודה רבה לכם, תודה לכם כל האורחים, שלום שלום.